איזה שיט. איפה הישנה? פה. איך? איזה מכניסה לדעת? קצת את הנוף שרואים מהבית שלנו. כן, אני רציתי להחליט את זה. איפה הישנה? אז עשית רקורד? מה אתה חושב? לא יודע, אולי סתם אתה... זה בירה? לא. תצא מהפרי. לא נשאר, אני יודע מה. לא, נשארו כמה יותר, רצינו יותר מדי. אני הוספתי עוד שישה. צבע עדים... קבלים? לא נשאר הרבה. לא. מחר אתה עובד? כן. אתה יכול לקחת את זה לעבודה. יש שבועות. אבל חבל. אתה לוקח את זה לעבודה? מחר. למה? בסדר? אני גומר להקליט. אני דוחת, פאו. טוב, בסדר?
פחדנים. פוזלת, מי חתולה פוזלת? בולה? איפה החתולים שלך? בואי תראי אותם. כל החתולות פה. וואו וואו וואו. איזה נעלה. הקטנים הנה ישנים שני הגורים של בולה בולה יושבת על השולחן לאן הגענו רק? כן. כן. יפה מאוד אמא. Thank you.
והמנורה מהכיוף שלי, כן. עולים לקומה השנייה. קומת המגורים. חדר של אורן. יאללה ביתר. חדר של אלה. שירותי ילדים. אדם רואים. חדר ארונות. חדר לחצה של הורים. ג'קוזי. בידן. שירותים. רגל שלי. מרפסת. שכונת בני ביתך. מבט טכניון. נווה שאנן.
מפרץ, קריות, בתי זיקוק, פטרוכימים, ישנים, רמת יצחק. אבל נראה עוד איך שקודם גרנו. שכנים. רמת יצחק. יום אין הרבה טובה, מיום שהרבה טובה אפשר לראות עד החרמון. תעזוב! מה, יש לי אבל רעיון. תעשה מזה יצירת כזאת אמנות, כאילו. בסדר, אף אחד לא רגיש. בסדר? מספיק היום. אין, אתה שומע. אתה עושה.
אני לא. אבא, מה אתה אומר? מה
אתה אומר על הצילום שלי? לא יודע, אני אומר לי על אחר כך, מה יצא ממנו? אבא, תגיד כמה מילים על הערב הזה. זה קרוב מילה. אבא, תגיד כמה מילים על האירוע הזה. אבא, על הערב הזה. תיאבון, תיאבון. סלאט. תודה. שופש נקצעים. תגיד כמה מילים על האירוע. למה אתה רואה? תעמוד יציר. אני לא רואה. ככה. אהוד. מה? זה הפיים. אהוד, תסתכל אליי. אני גם רוצה להסתכל. מה אתה אומר על הערב הזה? מתי אתה? שיופי לך? בואי אלה. אתה מתכוון? לא, מה אתה אומר? שושי. אני לא אומרת, אני מסתכל. יש לאוד. אין תגובה. יאללה. סבתא טרודי, מה את אומרת על הערב הזה? אהוד, מה אני אומר? בואי אלה. סבתא טרודי. מה, מה? מה את אומרת על הערב הזה? מה? מה את אומרת על הערב הזה? מה? על הערב הזה. בתיאבון, בתיאבון. סבא ישע. סבא, מה אתה אומר על הערב הזה? סבא, מה אתה אומר? שלום, מה אתה רוצה את האלה שלו? הוא צריך להרגיש את הנוכחות שלו. אם את תהיה מראיינת... תהיה, תראה איפה את מציעה לי את התיאבון. די, זהו, מספיק. רגע, אני לא צילמתי את חיים. חיים, לא צריך... בואי, תגידי, היום, את התאריך של היום, שאני אדע איזה יום אנחנו. טוב, כן. תתר לשם הלולד, תתרחקי ליד המדרגות, כן. מה? את צריכה לעבור? יכולה לרקוד שם כל הזמן? Thank you.
את יודעת, דרך אגב, טוב שנזכרתי, אני רוצה את המכתב הזה שהם שלחו, מה צריך לקנות, מה צריך לקנות, כל הסיפור. אין, תעזור את זה לפני שזה יצלם סתם את הבית. או להביא לאבי והוא יצלם. אבא, זה לא, לדעתך זה לא יהיה משם, אם כל הזמן נסתכל על הרצפה שבבית. איפה את? זה כבר צילם אותי. בסדר. עוד פעם? עוד פעם, שיר אחר? את רוצה שיר אחר? כן. מצוין, יופי, תודה. כן, יופי. זהו, אני לא יודעת, אני יודעת, יש לי אותו, אני לא זוכרת איפה שמתי אותו. בסדר. את יודעת את הפאקס שלי? בסדר. מה הייתה לך? את עובדת בחצי משרה או ש... ומה היה בקשר לזה מה שדיבר סיפר אז בזה יום העצמאות? התקדם משהו? כן. כן. בסדר. אבא בוא! את רוצה לדבר? אבא בוא, את זה אני רוצה. ביי. תודה לך, ביי. אתה מצלם אותי? אתה מצלם אותי? כן, כן. אתה רואה אותי? אבי, כרחוק. מחר היא תפקסס לך את המכתב הזה שאני לא יודעת איפה הוא. ושל כל ה... טעים השיער?
תצלם אותי? אתה מצלם אותי? עכשיו אני מצלם את הנוף. אבא, תצלם את שניהם. לא, זה קרוב מדי, לולי. יכולה להדליק את האור, תדליק את האור. אבא! מה? אני מצלם עכשיו. אתה מצלם אותם? כן. זה קרוב מדי. עבודה שלי. איזה עבודה? תיאטרון רובוט. טוב? טוב. רגע, אני אביא את כל הרובוט. אבא, תיאטרון פה. כן. שלום. מי זה? לא, זה אני. איך? אני ארנבת. ארנבת ארנבי? לא. אף אחד לא עונה, אז אני לא שואלה. קוראים לי שיר. איך קוראים לך? שיר. הבת של מי את? הבת?
אה, את אימא. אימא של מי? שלה. אוי, מי זאת? זאת. כן? איך קוראים לה? אופק. אופק, שלום אופק לך. מה שלומך? מה שלומכם? מה שלומכם? ומה עשית? ומה עשיתם היום? הכל. ומי זה בצד שם? עוד מישהו? כן, זאת הכלבה של אופק. איך קוראים לכלבה החמודה? וואק וואק. וואק וואק. לא, קוראים לה מיצי. מיצי. איזה חמודות. מיצי, אופק, וקוואק וואק. אז איך קוראים להם עוד פעם? לכלבה שלי קוראים מיצי, ולארנבת הקטנה קוראים אופק, ולי קוראים שיר. או, שיר החמודה. מה המשפחה? אין לנו אבא. אוי, למה? איפה אבא שלכם? אמא ואבא התגרשו. אוי ואבוי, ואיפה הם גרים עכשיו? ואבא הלך לתל אביב. תל אביב? מה יש בתל אביב שהוא הלך לשם? הוא החליף דירה. וגם שם הוא נתן לו אישה אחרת. יש שם מישהו בתפעול, מדבר את אילנה רוזן, אני פשוט אחותו עומדי בטלפון. שלום. שלום. הנה. לימור? אני? וואי, מה זה כל הרציני הזה? אני... אה, כן? למה? אני מתקשרת מהבוקר. איפה אתה לא מכיר? לא יודעת מכיר. אה, לא, אז בסוף התקשרתי ל-403. ביי. לא יודעת למי הגעתי. ביי. לא, כנראה... ביי, אנחנו הולכות. לא. אנחנו צריכות לעשות משהו. כן, אבל לא לזה התקשרתי. ביי. ביום שישי ביום ראשון אני רוצה להזמין את הבקשה לוידאו. לאן אתם הולכות, בנות? אנחנו הולכות ללכת. היא הולכת לגן כלבים, ואני הולכת לעבודה. ביי. ביי. עשית את מה שרצית? שלום. כן, מחר אני הולך לבוקר לערוך את זה. שלום. חזרתי. שלום לכם, שלום לכם. אתה מצלם אותי? גם. כן. לא, את התיאטרון בובות. עכשיו אני מצלם את התפאורה של התיאטרון. ככה. ככה. שני ברבים סוחרים, ותפוח של הפעם יש.
מה את רוצה לעשות? עוד לא עונה. כן, כן. מה לעשות? אתם מבין? אף אחד לא עונה לי. מלוח? מה זה? אני רואה שאני לא רוצה, ואני רואה שאני לא רוצה. תפוח בשל! לא עונה לי. אורן, אתה רואה? אני רואה שאני רואה את זה. יש שם את כל המשחקים בעולם. צ'אטים. זה כל המשחקים בעולם. מצאתי, נכנסתי לזה לאתר. לפלייסטיישן, להכל, אפילו לפלייסטיישן. תשמור את זה בבוקמרקס, את בוקמרקס. רגע, תגיד, איך עושים את זה? בוקמרקס. מה זה בוקמרקס? תעשה קליק עליו. כן, עשיתי. את בוקמרקס. את, הראשון. אז עכשיו הוא שמע לך את הכתובת. אז מה? אני רוצה לראות אותם יפה. יפה, פרומוס. ואף כמולה לעשות יפה. אבא, בוא תראה. מה שלא טוב בזה, שאי אפשר לנקות את זה, בציץ הזה. פעם אחת נתקעתי עם היד בפנים. זה לא מצחיק. עד שבאת למיטה עם הזה על היד? לא, ניסיתי לנקות.